אנחנו גם מתאימים בימים אלה תכנון הפעלת הכוח בעזה ומערך המילואים. חלק מלוחמי המילואים יחזרו למשפחותיהם ולעבודתם כבר השבוע. זה יאפשר הקלה ניכרת על המשק ויאפשר להם לצבור כוחות לקראת הפעילויות הבאות בשנה הקרובה, והלחימה תימשך ועוד נזדקק להם. אלו התאמות שנועדו להבטיח את תכנון והערכות להמשך של שנת 2024. צה"ל חייב לתכנן קדימה, מתוך ההבנה שנידרש למשימות נוספות והמשך לחימה במהלך כל השנה הזאת. חיובי, מזהה את העשן. שלח לדלת ברגע שתהיה.